שלום גמרים, כאן אור מאתר וי גיימס, והנה החדשות החמות של היום. אם גם אתם מחכים בקוצר רוח להשקה של GTA 5 למחשב ב-24 למרץ, מצטערים לאכזב, אבל יש לנו חדשות רעות עבורכם. רוקסטאר הודיע אתמול כי המשחק נדחה שוב למחשב ויגיע רק ב-14 לאפריל. אם אתם משחקים על הקונסולות, יש גם חדשות טובות. מצב השודים של GTA אונליין, מצב הרשת של המשחק, יגיע במהלך מרץ ויאפשר לנו לתכנן ולבצע שודים עם חברים. משחק המכות סטריט פייטר 5 קיבל היום סרטון חדש שחושף את צ'רלי נש, אחת הדמויות האהובות בסדרה. צ'רלי היה דמות מאוד מבוקשת לסטריט פייטר 4, אך הוא מעולם לא הופיע במשחק הקודם. אולי בגלל זה קפקום בחרה להראות אותו מבין הדמויות הראשונות שנחשפות אי פעם למשחק החדש. בסוף הסרטון אנחנו רואים טיזר קטן לבייסון, הדמות הבאה שצפויה להיחשף, גם כן קלאסיקה שכולם אוהבים. סטריט פייטר 5 הגיע למחשב ולפלייסטיישן 4, ועדיין אין לנו תאריך יציאה למשחק. זוכרים טעמים שבמקום שלט העדפנו להחזיק ביד גיטרה מפלסטיק? משחקי גיטר הירו ורוק בנד היו הדבר הכי חם בגיימינג בין 2006 ל-2010, אבל מאז הטופים והגיטרות שלנו פשוט מעלים אבק בבוידם. 5 שנים עברו ואולי סוף סוף הגיע הזמן לקאמבק. רק בתחילת השבוע הגיעה לרשת שמועה שמדברת על משחק חדש בסדרת רוק בנד, והיום הגיעה לרשת עוד שמועה על גיטר הירו חדש. אתר קוטאקו דיווח כי לפי 2 מקורות שונים שדיברו איתם, אקטיביז'ן עובדת על משחק חדש ואביזרים נלווים של גיטר הירו עבור האקסבוקס 1 והפלייסטיישן 4. לפי המקורות, המשחק ייקח גישה יותר מציאותית מקודמיו והדמויות ייראו יותר כמו אנשים אמיתיים. רוקבנד וגיטר הירו צפויים להיחשף בכנס E3 ביוני הקרוב עם השקה מלאה של שניהם בהמשך השנה. זה הכל הפעם, בקרו בערוץ היוטיוב שלנו לעוד סרטונים ותרגישו חופשי לעשות סאבסקרייב. עד המשחק הבא, אני אור מנטש ואלה חדשות וי גיימס.